אז מה שאני מנסה להגיד בעצם, זה שבודהיזם פסיכדלי זה לא איזה משהו אזוטרי, והחוויה שאני חוויתי לא הייתה איזה משהו נדיר, אלא שזה, בודהיזם פסיכדלי הוא זרם שכבר קיים כאיזשהו תת זרם בתוך הבודהיזם המערבי, ויותר מזה שהזרעים של הבודהיזם הפסיכדלי נשתלו כבר בשנות ה-60-70 יחד עם הבודהיזם המערבי שהתחיל לצמוח, והנה הוא כבר מניב, הוא כבר הפך לעץ שמניב כל מיני פירות מעניינים. אז איזה פירות מעניינים הוא מניב? אני יכול לספר על הפירות שהוא הניב עבורי, על דרכים שבהם הדברים האלה התחברו עבורי. אז קודם כל, על בודהיזם קצת כתומך במסעות פסיכדליים, אז הזכרנו את ה-psychedelic experience. מה שצריך להבין זה שהבודהיזם הוא בעצם מסורת של פסיכונאוטיקה. בעצם מה שנזירים בודהיסטים עשו חוץ מלהאכיל רעבים וכאלה, זה לחקור את התודעה שלהם בצורה מאוד מאוד שיטתית ועמוקה, ואז לכתוב טקסטים מפורטים עם מלא מילים והגדרות למצבי תודעה שונים ומשונים, שרבים מהם אנחנו פוגשים תחת פסיכדלים, וזה מאפשר לנו, נותן לנו איזושהי מפה לחוויה הפסיכדלית, נותן איזושהי שפה לעבוד איתה, ומאפשר לנו איזשהו חלון לאינטגרציה עמוקה יותר.